סתם אני אומר, נמוך מאוד. נמוך. לדעתי צריכים לשבת מראש כדי לא להגיע לשביתה. בסופו של דבר יגיעו להסכמה. אחרי שביתה, לפני שביתה, אז עדיף לעשות את זה לפני שביתה מאשר אחרי. The public is suffering. I'm against it. I'm against the suffering for the public. Especially they are going to flight or to the airports. I'm against it.